שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק השני, כיצד עוטים סודרה, כיצד לובשים את הכפייה היהודית. ובכן, היום אנחנו נדבר על סגנון שנקרא סגנון יהודה. מה זה סגנון יהודה? גור אריה יהודה, נכון? מכירים את המשפט הידוע הזה. ואתם כמובן גם שואלים את עצמכם, נאור, למה אתה לובש רשמי וחגיגי? אז כיאה לגור אריה יהודה, לעם ישראל שהם עם של אריות, עם של חזקים, באירועים חגיגים ורשמיים אנחנו צריכים לעטות את הסודרה. עכשיו, במזרח התיכון יש נוהג שכל מקום ומקום, כאשר מתקבצים, למשל הפרלמנט האזורי, מתקבצים כל המנהיגים, כל אחד חייב לעטות כיסוי ראש, היהודים סודרה והמוסלמים כפייה. בסוף הסרטון אני אראה לכם דוגמה, עובדה, מה שקרה בימים האחרונים, שבאמת הרבה מנהיגים משאר מקומות, כל אחד לבש את הצבע שלו, את הסגנון שלו. אתם כבר יודעים שהערביי ארץ ישראל לובשים כפייה שחור לבן, וירדן בצבע אדום, החליג' והבדואים יש להם בצבע כזה זהב, יש מקומות שבצבע לבן, וכן הלאה. אתם תראו את זה גם בסרטון. אז כדי ליצור מקרב, זה דבר שנקרא במכירות מקרב, להתקרב לצד השני. למשל, כבר פתחתם עמדה באקספו 2021 בדובאי, אתם רוצים להביא אליכם לקוחות, כולם מתלבשים ככה. כל האירופאים, האמריקאים מתלבשים, מגיעים גם האוסטרלים, מתלבשים יפה, עניבה. Hello, sir, how are you, please? ורק החבר'ה שבאמת רוצים למכור יותר, ליצור מקרב יותר טוב, זה טיפ, שימו את הכפייה היהודית, שימו סודרה על הראש, זה גם מכבד את בן השיח שמולכם, הוא רואה אתכם, הוא מכיר אתכם, הוא מזהה אתכם. אי אפשר לפספס את המגן דוד ואם יש ככך ירושלים, וזה מראה גם על עוצמה. גור אריה יהודה, בסדר? יהודה זה עוצמה, זה כוח, ישר מבחינים בכם, ישר רואים שאתם מישהו עם עמוד שדרה חזק. אז בואו אני אראה לכם איך עוטים את זה. העטייה היא ממש דבר רגיל. כמובן, אנחנו רוצים לשדר את העוצמה, אז החייל שמצדיע לכל לוחמי ישראל בעבר, בהווה ובעתיד, נמצא בשפיץ של המשולש. אנחנו עוטים את זה על הראש. עכשיו, כדי שזה יחזיק מעמד על הראש, אוקיי? יש דבר שנקרא עגל או עקל, בסדר? זה מין משהו כזה שאותו אנחנו מניחים על הראש. עכשיו שימו לב, זה לא אמור לחסות את העיניים, אז מי שמתבלבל שידע. אז שני הפסים מקדימה, סדרו את זה טיפה, בסדר? אני עושה את זה איתכם פה בלייב, אז לאט לאט תרחיבו הצידה שלא יראו את הכימות על הפנים. שימו הצידה, ומאחורה יש לכם את ה-X, בסדר? יש פה כזה X, כי זה לולאה, בסדר? אז כל זה ישר, מקדימה ישר, ומאחורה יצא לכם כזה X של הלולאה. בסדר, וזה נמצא, ככה נפגשים במקומות רשמיים, ככה אתם מסבירים לבן שיח מי אתם, מאיפה הגעתם, אם ישכחך בעברית, ואם ישכחך בערבית. עכשיו, לאלה שאוהבים טיפ טיפה עיצוב ומודרנה ולהראות טיפה אופנה, אז מה שעושים, תראו, זה מה שגם אתם תראו בסרטון, זה דבר מאוד מאוד נפוץ. אנחנו משאירים צד אחד, משאירים צד אחד, וזה הפוזה. אז לכן אני מעדיף לכם את הצד הזה, תיקחו אחורה, שירו פה כמובן את המנורה של בית המקדש, ואם אשכחך ירושלים בערבית, כמובן עם ניקוד. אז אם כבר פתחתם עמדה באקספו 2021 בדובאי, באמירויות, אתם רוצים להגדיל את המחירות, להגדיל את הביזנס שלכם, ובטעות, בטעות, לא הצטרפתם לפרויקט אלפא, לפחות שיהיה לכם את הסודרה היהודי או קפי היהודית, בסדר? ואז אתם יכולים להגיד אסלאמו עליכום תפדל פוג'ווה, ולהתחיל לדבר איתו ביזנס עם עוצמה,
כיאה לגור אריה יהודה. להתראות. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي العربي الهاشمي الأمين فبداية نشكر المملكة العربية السعودية ونشكر خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وأخي العزيز سمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان على تنظيم هذه القمة التي تركز على التغير المناخي وهو أهم تحديات هذا العصر ولنعمل على تطوير النظام التعليمي الذي سيساهم في تطوير الحلول لمحاربة هذه الظاهرة العالمية فهذا هو واجبنا الحقيقي تجاه هذا الجيل والأجيال المقبلة والسلام عليكم ورحمة الله